בוקר טוב. איזה כיף שהצטרפתם. כולנו לחוצות בזמן הבוקר, כי זה שישי. מי שיצפה בזה ביום אחר, אז לא משנה. אה, כמה מילים אליי וניכנס לסיפור שאני רוצה לספר. אז שמי ורה גלס, אני אומנית עוצרת, וגם אני מלמדת כל מיני קורסים לאומנים והרצאות ולקהל הרחב, ועושה כל מיני אקטיביזם בתחום התרבות. יש לי איזשהו מרחב בטירת כרמל, ששם אני מציגה תערוכות ועובדת עם קהילה. אה, מציגה גם בעצמי ועובדת כאוצרת עם כל מיני מוסדות כמו עיריית ירושלים נגיד, ו... וגלריות. ועכשיו בדיוק ננעלה הייתה תערוכה בבית הגפן בחיפה שאני עצרתי, וזה ככה בגדול מה שאני עושה. והיום אני אספר על הגישה הבינתחומית לאומנים, למה בכלל אנחנו צריכים ויכולים לחשוב גם לכיוונים של תחומים אחרים. מה זה נותן לנו, מה זה נותן לעולם ומאיפה זה בא. ולפני שנתחיל, יש כמה מושגים חשובים שחובה להכיר בשביל שנבין באמת התמונה הגדולה, כאילו שלשם כן, לתמונה הגדולה הזאת כן מתכנס הכל מה שאני אגיד היום, כולל את המסלול שלי שעשיתי. אז אנחנו נתחיל מזה, מה זה הגישה הבינתחומית. אז כשנוצרו כל מיני תחומי הידע, וזה התחיל בעת העתיקה, כשעוד ביוון, כשכל הפילוסופים וסוקרטוס ואריסטו ואחרים ניסו להבין איך בנוי העולם, הם איכשהו הגיעו למסקנה שחייב לפרק את הידע לתחומים, ודרך התחומים האלה לבנות את המחקר ולהבין איך בדיוק עובד העולם. וככה קודם כל נולדה הפילוסופיה שהיא אם של כל המדעים, ובמשך כל התקופות התפתחו מתמטיקה ופיזיקה, ולאט לאט גם מדעי הרוח, סוציולוגיה, כלכלה, והכל מה שאנחנו רואים היום כרשימה בחוגים של האוניברסיטאות. וכל המבנה הזה הוא נהיה די כבר אותו דבר מאמצע מאה שמונה עשרה בערך עד לא מזמן, ולאחרונה באמצע מאה העשרים ועד עכשיו יש הבנה שהתחומים האלה הם טובים ומעולים והכרחיים, אבל יש גם אזורים באמצע ואזורים אפורים ועוד דברים שלא מתכנסים תחת מתמטיקה בלבד, או שתחת כלכלה בלבד. ואז בעולם האקדמיה ומחקר התפתחה גישה בינתחומית, שהיא בעצם אומרת שאנחנו לומדים את העולם לא לפי תחומים, מה זה תחומים הסברתי, אלא לפי נושאים. שנגיד, נכון להיום יש גם חוגים באוניברסיטה כמו לימודי מגדר, שבעצם מגדר זה מין נושא שאותו לומדים גם דרך כלכלה, דרך בריאות, איך זה מתבטא שם, כל ההיבטים מגדריים, גם דרך אומנות ו... ומה לא. וככה יש נכון לעכשיו הרבה תחומים כאלה שהם אה, לומדים נושא מסוים ומגייסים לשם את כל הדיסציפלינות שהן רלוונטיות, וזה יכול להיות המון המון דיסציפלינות, והם נותנים לנו uh,
הסתכלות אחרת על הנושאים ובאמת מעמיקה, ובאמת כמו שזה עובד היום בעולם שהוא גלובלי ומהר וכשהכל באמת יתחבר אחד לשני. וזה מה שאומר מולטי דיסציפלינרי מבחינה אקדמית, שבאמצע יש נושא ועל הנושא הזה אנחנו מדברים בכלים ובשם של כל הדיסציפלינות שמתאימות. ובעצם אומנות גם נהיה דיסציפלינה אקדמית די מזמן, גם את התיאוריה של האומנות, כמו שאנחנו אומרים, תולדות האומנות, זה משהו שכבר כמאה שנה מלמדים באקדמיות, וזה מקצוע, וגם את היצירה זה גם משהו שמאה ה-19 מלמדים באקדמיות, ועכשיו בכל העולם יש חוגים כאלה, אז זה גם כן דיסציפלינה, וגם דיסציפלינה הזאת היא יכולה להיות מגויסת בגישה הבינתחומית לשיח לתחומים ממש אחרים, גם כשמדובר ביצירה, גם כשמדובר בתיאוריה, ובעצם גם בשנים האחרונות יש גם המון פרסומים ומחקרים על זה שבאמת לאומנות יש הרבה יותר תפקידים וכוחות מעבר למה שאנחנו רגילים ורגילות לחשוב אה, על מה שאנחנו עושים, שהיא גם יכולה להיות תרפיה, היא יכולה להיות גם איזשהו טריגר לאיזשהו שיח מעמיק שפתאום מתפתח וכו' וכו' וכו'. ובעצם כאן יש רשימה שהיא ממש לא סופית, אבל מה שעלה לי בראש את הנושאים בחברה ובתחומים שונים, איפה שקול של אומן או שחוקר של האומנות או שאמן, ותאמינו לי, לרוב זה דווקא האומנים, אלה שבאמת עוסקים ביצירה, איפה שכל הזה יכול להיות רלוונטי. ויש לי דוגמה ראשונה וממש קצרה. לפני מספר שנים אצלי בעיר טירת כרמל, עיר מאוד פריפריאלית, אין שם כל כך שיח ברמה גבוהה על כל מיני נושאים חשובים, אבל יש לנו במרכז הצעירים שם איזושהי רכזת, בחורה אתיופית מקסימה ובאמת כזאת שהיא מתעניינת, אז היא יזמה יום עיון ברשות המקומית בנושא גזענות, וזה היה אירוע גדול, והיו שם כל העובדים של העירייה ורווחה ומי לא, וגם זה היה פתוח לקהל הרחב, וגם השקיעו בזה כסף, היה כיבוד, כל מיני סנדוויצ'ים עם סלמון וכזה, כאילו באמת היה ברמה די גבוהה, והיא הזמינה לשם קולקטיב של אומנים אתיופים, קוראים להם קולקטיבית, והם עשו סדנה שבעצם מי שהעביר אותה היו ג'אנט בלאי שהיא משוררת, ואפרים וסה שהוא אומן וצלם מקריית ים, והם דיברו ממש בשפה. הסדנה הזאת התחילה בשיר של ג'אנט, איך היא מרגישה בעולם הזה וכאן בארץ כבחורה שחורה, וגם אה, המשיך אפרים, ותאמינו לי, היו שם שיחות ממש קשות, והמפגש הזה הוא היה מרתק, והוא היה ממש אצבע בעין להרבה גזענים שלא מעט יש לנו בטירת כרמל וברשות. ובעיניי, כי מישהי בעלת השכלה וכזאת שגם יכולה לראות את זה מבחוץ, השיח הזה היה אפילו בעיניי יותר מלמד לקהל, אם היו מביאים לשם נגיד מישהו מרווחה, מישהו ממשטרה, מישהו מאיזשהו גוף אחר, והם היו נותנים סטטיסטיקות שיש כאילו ככה וככה אה, וכל מיני דברים כאלה, וזה היה
בפעם הראשונה שככה נפתחו עיניי לזה שבאמת לפעמים גם אומן Social יכול warning. לדבר בנושא מסוים, ו, ומה שהוא אומר יכול להיות גם קשור ליצירה שלו, וגם באמת מעשיר ופותח את השיח. ובמקרה זה היה קודם כל כלפי אנשים בעירייה. עוד דבר חשוב שחשוב להבין, וגם ברגע זה אני אגיד שאם יש שאלות, אם צריך הבהרה במשהו, אם יש משהו ספציפי שתרצו לשאול אז אפשר. אה, אם זה משהו סופר כללי עדיף בסוף, אם זה משהו קשור למה שאני אומרת אז עדיף באמצע ולא להתבייש. אז עוד דבר כן, תמר רצית להגיד משהו? לא. סבבה, אז אנחנו נמשיך. עוד דבר חשוב שאני רוצה לשים על השולחן, כי מושג יסוד לפני שאני ממשיכה לסיפור שלי, איפה בדיוק דיברתי, על מה דיברתי ואיך זה היה ואיך הגעתי לשם. אה, זה נושא שלכל אומן יש להבין אם הוא רוצה לבחור בדרך הזו, אה, אה, לאיזה נושאים העבודה שלי יכולה להיות רלוונטית. אני אתן פה דוגמה. יש לי עבודות שעשיתי לפני כ4 שנים כבר, שצילמתי, זה היה בתקופת קורונה, וצילמתי בחורה סודנית שאני גם עזרתי לה ממש לשרוד את התקופה, כי כולם נשארו ללא עבודה, וגם אנשים בסטטוס שלה היו ללא תמיכה ממדינה כמובן, ואז ממש הבאתי לה אוכל וגרנו איתה באותה שכונה וגם עבדנו ביחד, היא עבדה תחתיי בבית מלון. ובעצם כשעשיתי את הצילומים האלה היו לי אז כמה וכמה מחשבות, לא סתם היא לבושה בשמלת כלה, כי רציתי לספר את הסיפור האישי שלה, וחשבתי על זה שהעבודה הזאת כן יכולה להיות רלוונטית, נגיד, בכל מה שקשור להגירה ומהגרים, ועוד ועוד ועוד, אבל עם הזמן פתאום בדיעבד, בהבנה שלי על העבודה הזאת ספציפית, וזה קורה גם על העבודות אחרות, נוצרים לי שכבות של הבנה איפה העבודה הזאת יכולה להיות רלוונטית. נגיד, באיזשהו שלב היה איזשהו קול קורא אה, לאיזושהי תחרות בנושא של אלימות במשפחה, ושלחתי לשם תמונה לא בדיוק כזאת, תמונה אחרת מאותה סדרה, ו, ובעצם כן, נושא של אלימות ממש נוכח בסיפור שלה, אבל לא ממש חשבתי על זה, וזה לא כתוב לי נגיד בתיק העבודות בתיאור של העבודה, אבל התמונה ששלחתי היא קיבלה מקום ראשון, ואז מעכשיו אני חושבת על העבודה הזאת, על הסדרה, כי היא כן משהו שמדבר את הנושא הזה של אלימות במשפחה. ואז אה, כשעברו מספר שנים, וזה גם קשור למה שאני אספר עוד מעט, איך כאילו התחלתי לעבוד עם אנשים מתחומים אחרים, ופתאום הבנתי שהעבודות שלי והתערוכות שלי נגיד יכולים לדבר נושא בריאות, עוד מעט נגיע לזה. אז לפני כשנה היה איזשהו קול קורא מאיזשהו ארגון שעוסק בדוח עולמי במגדר ובריאות, שיש להם אוסף של יצירות,
ופתאום, כאילו, כשצילמתי אותה בטח לא חשבתי שזה תמונה לאוסף של הארגון שעוסק בבריאות, אבל בעצם כבר כשעשיתי את הדרך שעשיתי, אז הגשתי אותה לשם, והתמונה הזאת היא עכשיו באוסף הזה, כאילו, והיא גם תופיע שם כי ב- בתוך הדוח הזה החדש שהוא יוצא כל שנה ונשלח לכל מיני ממשלות וארגונים חשובים. אז מה שאני רוצה להגיד כאן, שבעצם, אה, עוד פעם, כן, ציפי פה כותבת שלא פעם להגשה מבקשים עבודות מ5 שנים האחרונות, זה נכון, וזה נכון לרוב לתערוכות, וזה בסדר שבכנס תדברו גם על העבודה יותר ישנה, ופה נגיד באוסף הזה של הבריאות לא ממש כתוב מאיזה שנים, אז יש מקומות שכן או שלא. מה שאני רציתי להגיד, שכן כדאי לחשוב איזה כיוונים מחשבה ופרשנות לוקחת את היצירה שלי, וכן ליצירות חשובות, כן לחזור כל פעם כשיש איזשהו קול קורא, ופתאום כן עולים מחשבות שוואו, אף פעם לא חשבתי, אבל כשאני רואה את הקול קורא הזה והזה, אז העבודה שלי כן יכולה לדבר את הנושאים האלה והאלה, וכן לנהל את הרשימה הזאת, ו, וגם על היצירה שנעשתה לפני 5 שנים, אם היא באמת טובה וחשובה, להרחיב את ההבנה איפה היא יכולה לשמש אותנו ואת השיח קודם כל. אז נחזור למסלול הבין-תחומי שהתחלתי לדבר איתו, אה, ונחזור לסיפור שלי. אז לפני, כי סיוון תתקני אותי מתי זה היה, לפני 2 שנתיים, נכון? את, את עדיין איתנו פה? אני חושבת שזה כבר או 2 או 3. זה אוגוסט. כן, שנתיים, אוגוסט שנתיים. 23, זה 2. למרות שאת שלחת כבר לפני 3 שנים, כן, אבל... אוקיי, כן. אז תודה לסיוון, ועכשיו אני אספר גם עליה, כי היא סופר דמות מפתח בסיפור הזה. אז הכרתי את המיזם נפשות לפני כ3 שנים, אבל את האינטראקציה המשמעותית היא באמת התקיימה לפני כ2 שנתיים, כשהגשתי לקול קורא של שבוע עושים נפשות, שזה משהו שהם עושים כל שנה, ונפשות זה מיזם שמעלה מודעות לבריאות הנפש, שזה כאילו אחד הנושאים שהם לא אומנות, זה נושא מתחום אחר, מתחום בריאות, אבל הם עושים את העלאת המודעות דרך אירועי תרבות ואומנות, ולרוב עד לא מזמן זה היה דרך אירועים חד פעמים, שזה שיח על ספר, על שירה מסוימת, על הצגה נגיד, וכדומה. וכשהתחלנו לדבר עם סיוון, ואני שוב אגיד את זה, אה, אה, בשביל שתבינו עד כמה זה היה חשוב לי, הייתי חודש אחרי לידה, ובשוק מוחלט מהחיים, וזה היה עוד לפני 7 באוקטובר, וסיוון אומרת לי, תקשיבי, אנחנו אה, רואים את הגל העצום של העולים שמגיעים לאחרונה מאוקראינה בעקבות המלחמה, וגם מרוסיה, וכמה טראומה יש לאנשים האלה, וגם התאקלמות קשה ולא פשוטה במדינה חדשה. ואולי תרצי את, כמישהי שעובדת עם הקהילות האלה, אה, לעצור איזושהי תערוכה שהיא
אה, באמת תנגיש את הנושא הזה לטובת השיח, שנדבר גם על הבריאות הנפש, על כל הקשיים שיש, וגם ניתן במה וכו' וכו' וכו', כי בן אדם חודש אחרי לידה לא יכולתי לסרב, כי כל כך היה גם לי חשוב את הנושא הזה, אז יצאנו עם סיוון למסע הזה, ובעצם גם פה אני רוצה אה, להנגיש שיש כבר, אם אנחנו נחזור לתגיות שדיברתי מקודם, אז יש פה שלוש תגיות, יש פה אומנות, יש פה בריאות הנפש, ויש פה הגירה, שזה בעצם אנחנו מחברים את כל הנושאים האלה, ואז אה, אה, כתבנו קול קורא וקיבלנו המון תגובות, ואז זה היה 7 באוקטובר, ואז קצת התאוששנו, ובסוף יצאה לדרך תערוכה ראשונה שהיא הייתה די מוצלחת, ואז ממנה הגיעו לנו התפתחויות, שאז הזמינו אותנו לעשות עוד תערוכה כהמשך, וזה היה כבר איזשהו גוף מעיריית ירושלים שהם עוסקים בעולים ובאומנות, ו... והם פשוט אמרו, והם לא סתם אמרו את זה, הם אמרו את זה כי חשבנו על זה, וסיוון הזמינה אותם לתערוכה, והם ראו אותה ואמרו וואי זה בדיוק הנושאים שלנו, והם הזמינו אותנו, אז עשינו תערוכה הבאה, ובתערוכה הבאה, כמו שזה גם נהוג בעולם המחקר והאקדמיה, אה, כשאנחנו המשכנו לעסוק בנושא הזה, יצא ככה שהתחלנו קצת להתמקד בנושאים יותר ספציפיים, ופתאום הגענו להבנה שנושא שהייתי רוצה שנדבר בתערוכה הוא לימודי שפה עברית, אה, כי זה משהו שבאמת אה, אחד הדברים הקשים כשעושים את המעבר הזה, ופתאום בגיל מבוגר אה, לא מבינים שום דבר וממש helpless אה, וחסרי אונים בדברים הכי בסיסיים. וכבר פה היה לנו 4 תגיות, שזה אומנות, בריאות הנפש, הגירה, וכל מיני עניינים לינגוויסטיים של לימודי שפה. וכבר בשלב של התערוכה הזאת, גם סיוון וגם אני התחלנו להבין שיש פה באמת איזושהי עבודת עומק, ושיש פה באמת תרומה לשיח בנושאים האלה. ו... וסיוון, ורה, אני יכולה להגיד משהו? כן בטח. אני חושבת, זה ככה באמת אמרת שהתחלנו מתוך המקום שבאת עם הקהילות שלך, אבל מההתחלה גם ורה אמרה, אנחנו לא הולכות רק על אוכלוסייה דוברת רוסית, אנחנו הולכים בכלל על הנושא הזה, ואני חושבת שזה חשוב להגיד, כי יש הרבה באמת אוכלוסייה ספציפית דוברת רוסית, אבל גם יש הרבה אוכלוסייה בכלל בארץ, ובכל התערוכות זה דגש לכל האוכלוסיות. כן, בסופו של דבר אנחנו אה, כשפוגשים את הקהל זולגים גם לנושאים של ההגירה המקומית ולמפונים ולנושאים אחרים, ועכשיו הולכת להיפתח עוד תערוכה, אז שם אה, יש גם נדבר גם את הנושא של האנשים שאיבדו את הבית לפני שבוע, אה, אבל אני כן רוצה לחזור למה שסיפרתי. מה שלא אמרתי על סיוון, שחוץ מזה שהיא אחד המובילות בפרויקט המהמם הזה של נפשות, היא דוקטור של ריפוי בעיסוק, והיא חוקרת באוניברסיטת בן גוריון. אז היא מגיעה עם הניסיון ונוכחות אקדמית, וככה הגיעה גם לחיים שלי, ואני מאוד שמחה לזה.
ועם הזמן כשהתפתח הפרויקט גם הגיע איזשהו שלב כשסיוון, כשהיא מנוסה בעולם הזה, אמרה לוורה, אני כל שנה מגישה לכנסים בתחום פסיכיאטרי, וגם הפעם אני רוצה להגיש לא על נפשות בכללי, אלא על תערוכות האלה, כי זה נהיה פרויקט הגדול, כי הוא מתמשך, ויש פה המון משתתפים והמון קהל וזה. וגם זה גירד גם לי לחשוב שאולי גם אני יכולה וצריכה אפילו להגיש לבמות האלה, וגם יש לי עכשיו חברה טובה כמו סיוון, שהיא תוכל לתת לי טיפים ולתמוך בי וזה, ואז בערך אחרי תערוכה השנייה אנחנו התחלנו להכניס אותה לשיח אקדמי. הדבר הראשון שעשינו זה היה גם לתערוכה הזאת שהייתה של שפה, הייתה שם איתי גם עוד אוצרת שגם לא סתם הזמנתי אותה, היא גם בחורה שהיא דוקטור במדעי המדינה ועובדת אוניברסיטת עברית, והיא גם עולה חדשה מהעלייה האחרונה, והיא גם מתעניינת באומנות ורצתה ללמוד ממני, ואז אני הבנתי שזה גם הולך להיות ווין ווין, אני אוכל לזכות מהכישורים שלה האקדמיים, והיא גם תלמד ממני כל מיני מהניסיון שלי בתחום אומנות ואוצרות, ובעצם דבר ראשון שעשינו, כי תערוכה היא הייתה כחודש וחצי, ותמיד מגיע יום שהתערוכה נגמרת, עשינו, בעצם אנה עשתה לנו קטלוג דיגיטלי שהוא היה מאוד פשוט, וגם אני מזכירה שאנה היא עולה חדשה, זה כאילו הכל באנגלית, בשביל גם שזה יהיה מונגש לכל האוכלוסיות, מאוד פשוט, יש פה יצירות, יש פה אפילו ללא תיאורים, כל היצירות אספנו, וגם היה לנו שיח עם המשוררים, אז הוספנו גם שירים, ואז אנה הזמינה חוקרים שהיא מכירה, שהם היו גם חוקרים עולים שהנושא הזה הוא בוער להם, לצפות בקטלוג, ואז עשינו זום, שהוא היה באנגלית, ששם בעצם היינו אני, סיוון, אנה ועוד שלושה חוקרים ברמה גבוהה, שהם היו סוציולוגים, פסיכולוגים ואנתרופולוגים, שהם פשוט דפדפו בקטלוג, הם כמובן התכוננו מראש וכבר היו להם בזום מחשבות כאילו לקראת הזום, וגם אנה ואני שאלו שאלות ונוצר שיח שהקלטנו אותו, וזה היה הצעד הראשון המשמעותי בהבנה שכל הפרויקט הזה אנחנו רואות אותו כבינתחומי, כפרויקט שהוא כן משפיע וכפרויקט שהוא יכול להיות בסיס טוב לשיח. וגם אני אגיד שבעקבות של הדבר הזה אנחנו גם המשכנו לעבוד עם אנה, וגם אחד החוקרות שיש פה על המסך, ורברה פרטר, שהיא גם מאוניברסיטת בן גוריון, גם הזמנו אותה שהיא תצטרף לתערוכה בעזרת השם הבאה שתתקיים עם איזשהו מחקר שלה, אז אנחנו כל הזמן פועלות להרחיב את זה. ובעצם, כמו שאמרתי, סיוון היא רגילה ובלי שום קשר אליי, כל שנה מגישה את המחקרים שלה לכנסים עולמיים ואירופאים, מה שהיא עושה בבן גוריון, וגם את הפרויקט של הנפשות היא כן מגישה, והפעם היא הגישה איתי ועם אנה. אה, סיוון, את תרצי קצת להרחיב עד שאת איתנו? כאילו מה זה פוסטר וכאילו איך זה אז עובד? אני אספר שאני באמת, כמו שוורה אומרת, אני
אני חוקרת בתחום של בריאות הנפש וריפוי בעיסוק, ואני משתתפת בכנסים כחלק מהעבודה האקדמית. ו... ויש כנס ספציפי אירופאי של ארגון הפסיכיאטר האירופאי, שאני באמת כל שנה מגישה, ולפעמים אני מציגה ולפעמים זה פוסטר, ואת נפשות הצגנו כמה פעמים, גם באופן כללי, גם את שבוע עושים נפשות, ו... וספציפית באמת השנה הגשנו את התערוכות, שזה ממש סשנים. אני מאוד אוהבת את הסשנים של הפוסטרים, כי זה לא הרבה זמן, זה כן נוכח, אבל יש את הזמנים שמציגים את הפוסטר, ואז אנשים מתקבצים ושואלים שאלות, ובדרך כלל גם מאגדים כמה נושאים. אז באמת אני חושבת במפגש שהיה בחלק שלנו, אז היה גם דברים אקולוגיים, וגם דברים כמו שאנחנו עושים, שזה אקטיביזם חברתי באופן כללי, אבל בצל שלנו דרך אומנות, ואז גם נוצר איזשהו שיח פנימי בתוך המציגים ועם הקהל. אז זה ככה מבחינת הפוסטר. ורה גם הביאה לנו איזה מוצג. רואים בתמונה שאנחנו ממש גם הצלחנו לקחת איתנו במטוס איזה מוצג להראות. כן, אני רוצה להנגיש פה כמה דברים שקודם כל, נגיד במקרה הזה ספציפי, אני לבד לא הייתי מגישה לשם ואפילו לא הייתי חושבת על זה, אבל אה, בגלל המהות הפרויקט ועבדנו ביחד ויש פה כאילו חלק לא מבוטל שלי וגם על הפוסטר, למרות שהוא פנה לקהל של מי שנמצא שם בכנס וכתבה אותו סיוון, אבל אני כן דייקתי אותו והוספתי, וגם אנה הייתה איתנו בזה, ובעצם יש לנו אפילו סרטיפיקט שכתוב שהשתתפנו וזה הנושא, שסיוון בעצם מי שדיברה אליו, אבל מי שמחברים של הפוסטר הזה ושל הפרויקט הזה זה אני, אנה וסיוון, ובעצם זה נכנס תיק עבודות ל-CV של כל אחד מאיתנו, וזה די נתן לי כמו רעידת אדמה לחשוב וואי, איפה עוד אני יכולה לדבר על האומנות שלי, וגם התחלתי לדבר על זה עם סיוון, וממש במקביל ראיתי שיש קול קורא של עמותה לחקר אומנות נשים ומגדר, שבטח אתן מכירות, אם לא אז אני כן מציעה להכיר, וזה כבר משהו שמתקיים כאן בארץ ולא מצריך לא יודעת אנגלית ולא להיות קשור לנושא בריאות, זה ממש כנס שעוסק באומנות, ואז בעצם איך נראה קול קורא כזה אם לא שמתם לב עד עכשיו, אז יש שם רשימה מאוד רחבה של נושאים, אה, שקשורים גם באומנות, גם במגדר, גם בתקופות וכו' וכו' וכו', וכשהסתכלתי על זה, אה, חשבתי לעצמי מה הכי דחוף לי לדבר, וכאימא לילדים צעירים וכמישהי שהייתה מאובחנת בדיכאון אחרי לידה, אז היה שם הנושא של אימהות באומנות ישראלית, ובדיוק ממש כי כמה חודשים מקודם הייתה לי תערוכת יחיד קטנה, שבדיוק לתערוכה הזאת אני הפקתי איזושהי עבודה של סט גלויות שקשורות לדיכאון אחרי לידה, והבנתי שזה מה שדחוף לי לדבר. לא חשבתי כאילו איזה נושא הכי, לא יודעת, יש לו יותר סיכויים שיתקבל, פשוט זה כאילו שהיה לי הכי דחוף והתחבר מהרשימה, ובעצם מה צריך להגיש בדרך כלל זה טקסט, כי 200 או 300 בערך מילה, כמה פסקאות, טקסט ממש לא ארוך,
שיש שם ממש תקציר של מה המהות של ההרצאה שאני מציעה, ובעצם כתבתי שם שיש לי פרויקט כזה וכזה, שהוא נוצר בסיטואציות כאלה ואחרות, כשנולדה לי בת והייתי במצב נפשי לא טוב, ואז צילמתי וטה, ואז הפקתי אותו כגלויות, וגם אני מתכננת להשתמש בגלויות האלה אולי לאיזשהו מפגש כאומנית עם אולי אימהות וטה, וכמובן בגלל שזה כנס והם גם כתבו את זה בהוראות ההגשה, עדיף שכל דבר שאתם מציעים יהיה כן קשור לקונטקסט כללי של אומנות ישראלית, אז כתבתי שאני כן מציגה את הפרויקט הזה בהקשר למסורת אמנות ישראלית. אפילו לא דייקתי איזה, אמ, איזה פרויקטים אני לוקחת להשוואה, וגם ביו שלי ושלחתי, ואז כבר כשהתקבלתי, אמ, כבר עשיתי את המצגת. חשוב להבין ששתי פורמטים הנפוצים, זה הפוסטרים האלה שזה 5 דקות הצגה, אבל זה פוסטר כתוב שלרוב מציגים ככה תוצאות מחקר, וזה באמת יותר לכנסים יותר מדעיים, ובדרך כלל בכנסים איפה שכן צריך לדבר זה פאנלים של כשלושה דוברים של 20 דקות, שיש ביניהם נושא משותף, נגיד הפאנל שאני דיברתי שם, הוא היה קשור לאימהות, וזה בעצם המנחה של הפאנל, ושלושה דוברים. אנחנו עוד מעט נחזור לזה, וכל אחד מדבר כ-20 דקות, זה אומר שאף אחד לא היה צריך בכנס הזה של העמותה לחקר אומנות נשים ומגדר, לעשות איזה שהן הרצאות בומבסטיות של שעה, שעה וחצי, סך הכל 20 דקות על משהו ספציפי לדבר. וגם כשהתקבלתי לפה, וזה היה בפעם הראשונה עבורי, אז התחלתי לשאול את סיוון, סיוון תגידי איך כאילו, איך נהוג ואיך כאילו, אם אני קודם מציגה את עצמי, או שאני קודם כאילו, איך עושים את זה חכם, ואז סיוון הסבירה לי שעדיף לעשות איזושהי פתיחה מרשימה, ואז להציג את עצמי, ואז כבר את הנושא. ואז בעצם כשהגעתי לשם, והכל שם היה ממש ידידותי, והיו שם במקביל שני מושבים, שני פאנלים, ששלנו גם היה קטן יותר, אבל זה לא משנה כי בסופו של דבר גם מי שהיה בפאנל הגדול וגם מי שהיה בפאנל הקטן גם וגם השתתפו בכנס וגם וגם זה רשום ב-CV. וכמו שאתם רואים יש פה תיק איקאה שסחבתי איתי עד לשם, ו... ואז אני יצאתי שם, אז אמרתי שלום, אני ורה גלס, אני באתי לכאן להניף דגלים, ואז אני מוציאה משם דגל אוקראינה קודם כל, ואומרת זה הדגל שממש כואב לי ואני באתי להניף אותו, הוא חשוב לי, ואז אני אומרת אבל זה לא הכל, ומוציאה משם כמו איזה סנטה בקריסמס, מוציאה משם עוד דגל ישראל, ואומרת, תקשיבו, זה עוד דגל שממש כואב לי, וחובה להניף אותו, ואז אני אומרת, את הדגלים האלה הם סופר חשובים לי, ו... וכואבים, ואני גם מאוקראינה, וזה סופר חשוב, אבל יש עוד דגל שלא מניפים אותו מספיק, והוצאתי משם דגל שעשיתי בעצמי עם הטיטולים ועם האותיות של מילה אימהות, ואמרתי זה דגל של אימהות, ובאתי
לדבר את האימהות פה, וכולם ככה עם הטלפונים מצלמים אותי, ואז כבר המשכתי למצגת שבעצם אני הצגתי את הפרויקט, מה אני עשיתי שם, ואז אני הבאתי דוגמה של אומנית אחרת, טלי רצקר, שהיא גם מצלמת את האימהות שלה, כי להשוואה, וגם אני הבאתי עוד איזושהי תערוכה מאוד חשובה בתחום ששם זה היה נראה ככה, ובסיכום פשוט אמרתי שכאילו בפרויקט שעשיתי זה כן יחסית לגישה של טלי רצקר זה ככה וככה, ויחסית לגישה שמה שהוצג שם בתערוכה זה ככה וככה. זה בעצם אין פה איזה שהם דברים סופר מסובכים, ואם אני חוזרת לפאנל שלנו, אז בפאנל שלנו היו שלושה דוברים, ושניים היו אומניות שממש דיברו אני דיברתי על הגלויות, ואומנית שנייה לצערי לא זוכרת את שמה, היא דיברה על הפרויקט שלה שהיא שלחה לאנשים תמונות של עוברים בקופסאות כאלה, היא גם הביאה עבודות, והדובר השלישי הוא כן היה חוקר מאוניברסיטת תל אביב, דוקטורנט בתולדות האומנות, שזה אומר שמשלושה, שניים היו אומנים שפשוט דיברו על היצירה, ואני אגיד אפילו שאצלי אני קצת יותר מנוסה בטקסטים במצגות, זה היה קצת יותר מסודר. לאומנית השנייה זה סופר מרתק, אבל גם כזה היא סתם פתחה את האתר של הפרויקט והסבירה פה עשיתי ככה ושם עשיתי ככה ופה עשיתי ככה, וזה גם היה מהמם. אז ומה ששמעתי גם, והבחור השלישי הוא כן כתב איזשהו טקסט מאוד בשפה גבוהה, מאוד אקדמי, והקריא אותו, ואני בעצמי, הוא היה השלישי בהצגה, הרגשתי ממש לא טוב, כי חשבתי וואי, אני דיברתי כל כך, כן, תודה סיגל, מירי נשרי, היא באמת מרתקת. ו... אה, וכאילו אני הרגשתי כל כך לא טוב, וגם למירי היו פה ושם כל מיני כאלה, פה תקלה טכנית, פה לא עולה לה את האתר שלה, אבל בסוף כשיצאנו משם והיו שם אנשים בקהל, ש... וגם חברות שלי וגם לא חברות שלי אמרו תקשיבו כמה מרתק באמת לשמוע את האומנית כשהיא מספרת וטה יחסית לבחור שהוא סתם מקריא אפילו בשפה הכי חכמה, יפה ונבונה, שהוא סתם מקריא את מה שהוא כתב במחקר שלו. אז אפילו בכנסים כאלה יש ממש אפילו עדיפות לאומנים ואומניות שידברו את היצירה וניסיון, והתוכן באמת כשהוא חם מהמחבת. ש, שלא תחשבו פעם הבאה כשתראו את הקול קורא, ונגיד את הכנס הזה הוא מתקיים כל שנתיים, ושלא תחשבו וואי זה רק לחוקרים מחוג לתולדות האומנות, זה קודם כל לאומנים, וכאן זה אפילו קודם כל לאומניות. וגם אני אגיד ש לא תמיד כנס זה כן משהו שנכנס ל-CV ככותרת יפה, ועוד מעט נדבר גם על זה, אבל זה, יש גם דרכים אחרות, כמו שאמרתי שעשינו זום, שגם הקלטתי אותו ויש אותו ביוטיוב, וכשאני חוזרת לנושא של התערוכות האלה וממשיכה, אז אני תמיד מצרפת גם את הזום המוקלט עם החוקרים, גם את הקטלוג, וגם את זה שהצגנו אותו במדריד, וזה ממש מעלה את האינטרס
לפרויקט בצד השני, לא משנה כאילו מי זה שם מולי. וגם נגיד פה, כשהשתתפתי בכנס, אז נגיד באותה עמותה יש המון דרכים להשתתף בשיח שהם מייצרים, וגם כבר עשיתי איתם מפגש מהסדרה חותרות בשדה, שהוא קשור לקולקטיבים שאני יזמתי. אני אגיד אפילו כשהייתי שם בכנס בחיפה, בגלל שיש לי ילדים קטנים, אז הייתי רק בפאנל שלי ובפאנל שהיה לפניי, כי אני צריכה ממש את הבייביסיטר וזה לא פשוט לי להיות שם יומיים שלמים. וגם היו שם כל החוקרות המובילות של העמותה, וחלק אני כן מכירה אישית, ואחד שם היא מרצה שלי מהאוניברסיטה, אבל לא כולם ממש, והייתי שם ממש קצר, וגם אני אגיד שאני, אולי זה לא נשמע ככה לכן, אבל אני גם לא היה לי נוח ונעים לגשת ולהכיר ולהגיד שלום, אני ורה, ואל תעשו ככה, כן, וגם כבר היה לי רעיון להציע לעשות איתם מפגש בחותרות בשדה, אבל התביישתי לגשת בפיזי, סתם שלא תחשבו שאני איזה מטורפת שקל לי הכל, ממש ממש לא ככה, אבל כן כשהצגתי בכנס אז אני חזרתי ולזיוי ברמן שהיא יושבת ראש העמותה, כתבתי לזיוי יקרה, אה, לא ניגשתי אלייך בכנס, אבל אני ככה וככה, ו, ויש לי רעיון כזה וכזה, והוא כבר התממש, אז כאילו כבר עשיתי איתם איזשהו מפגש, ובקרוב גם עוד אחד, וזה כאילו עוד מרחיב את השיח שאני חלק ממנו, ושם כבר לא חובה אם יש לכם איזשהו רעיון מרתק, וזה אני אומרת כבר בשם זיוי, שהוא קשור לשיח של אומנות נשים, נושאים מגדריים, איזושהי יצירה ישראלית שעוסקת בנושאים האלה, תציעו. והם ממש ישמחו, ונגיד בחותרות בשדה, אפילו הבדל לכנס שהוא נכנס לסיבי, אבל היו שם עשרות אנשים, כאילו הכי אלה שמתעניינים בתחום הזה, נגיד בחותרות בשדה יש מאות מאוד צפיות, וזה עולה ליוטיוב, וזה עולה לאתר של העמותה, ואז כאילו לכל השנים קדימה. אז תחשבו גם על הכיוון הזה. ובעצם כשהתקבלנו למדריד ואפילו מיד קניתי כרטיסים, כי אמרתי לעצמי אני צריכה לנסוע עם סיוון, כי זה פעם הראשונה שלי וזה חשוב, וזה כאילו, זה נושא שסופר חשוב לי וזה, וכשהצגתי בחיפה כבר נפתח לי תיאבון חבל על הזמן, והתחלתי להציג לסיוון, סיוון מה אני יכולה לעשות עוד, וגם אנה המשיכה להיות איתי, ואיכשהו דרך אנה הגעתי לאתר הזה, שהאתר הזה הוא רשימת התפוצה, ואני גם כשאעלה את ההקלטה ליוטיוב אני אשים שם כל הלינקים, כאילו גם לדברים שאמרתי, כל מיני מפגשים שעשיתי, וגם את הלינק הזה. האתר הזה הוא רשימת התפוצה אקדמית בנושאים של מדעי הרוח, שמגיעה למייל, אם מגיעים לאתר הזה ונרשמים אליו, כל שבוע מגיע כ-30 דברים ברשימה. חשוב להבין שמלכתחילה כחצי שם זה כנסים סתם שמודיעים אותנו שיש כנס כזה וכזה, בלי הזמנה לשלוח לשם הצעה.
ויש שם גם כל מיני דברים אחרים. תמיד יש שם כשבע שמונה כנסים, אבל גם אני אגיד לכם מעכשיו שרוב הדברים שם כמובן לא מתאימים לנו, וצריך ממש לצוד שם את, פתאום את הנושא שכן מצלצל למה שאתן עושות. אז אם תרצו ותירשמו ותפתחו, אז יהיו שם נושאים כמו אה, עיתונאות בעידן של AI, ואז הקולנוע עלילי מדרום מזרח אסיה, ומשחקי מחשב ולא יודעת, ואלימות במאה ה-21, אז כאילו לרוב יהיו נושאים באמת לא קשורים, אבל אה, אני כבר רשומה לדבר הזה כחצי שנה, וכן שתי כנסים הבאים שאני אדבר עליהם כן מצאתי שם. אה, אז אני כן ממשיכה לקבל את זה ולהסתכל, וכן להיתקע על משהו רק אם זה סופר רלוונטי לי. אם יש עד עכשיו שאלות, אין שאלות. זה אומר אחד מהשניים, או שאני מספרת טוב או שאף אחד לא מקשיב. אז אחד מהשניים האלה. זה מרתק ופשוט רוצים להקשיב לך. יופי, יופי, אני ורה, זה אשמח. מאוד מעניין. אני, יופי. אני אני אשמח. רוצה להגיד אבל את מה שאמרתי לך, יש איזה, אולי תכף תדברי על זה, אבל זה חשוב בכנסים, גם בגלל שזה רשימות ויש הרבה מפרסמים, לבדוק אותם, לבדוק מאיפה הם הגיעו, אם כבר מה פורסמו, כי יש הרבה דברים היום כן, ברשת, כן, אז ככה לבדוק טוב טוב. אני אגע בזה, כן. כן, מה שסיוון אומרת שזה לא כל כנס הוא טוב. בהכרח אוקיי. וטוב לנו וטוב בכלל, גם אני בסוף קצת אגע בזה, ונמשיך, ואז כאילו בתוך הרשימה הזאת, אני חושבת שאפילו ממש ברשימת התפוצה הראשונה שקיבלתי, היה את הדבר הזה, וכשראיתי את זה, זה ממש אמר לי, אני חייבת להשתתף בזה. עכשיו אני אסביר למה, כי זה כנס באנגליה, באוניברסיטת ברייטון, שהוא בעצם אה, כנס מדבר סיפורים של האובייקטים, ועוסק באובייקטים ולי אישית, וזה כן קשור גם למלחמות האלה שכבר ציינתי, החל מפברואר 22, כשהתחילה המלחמה באוקראינה. אני כאילו, זה לא עוזב אותי, גם כולל כל הדברים שיש לנו כאן, גם מתווספים, וזה גרוע. ויש לי, לא הבאתי איתי לארץ המון דברים משם ברגע של עלייה, אבל יש לי שתי אובייקטים חשובים, היסטוריים ועתיקים, אפשר להגיד. אני אפילו אראה את זה. אחד זה שטיח שהוא בן כמאה שנה, ש- שטיח בד כזה עם רקמה שעשתה אותו אחותה של סבתא רבא שלי, הוא איכשהו נשמר כשמכרנו את הבית שלה, והוא נמצא אצלי. והדבר שני זה צלחת שהיא מאוד מצ'וקמקת, אבל בצד שני שלה היא נראית ככה. זה, זה צלחת של נאצים ש... חיו, שהם היו בבית של סבתא רבתא של שהיא הייתה אוקראינית, היא לא הייתה יהודייה, וזה היה באוקראינה, במקום מאוד מרכזי מבחינת רכבת ולוגיסטיקה, וזה למה את הנאצים האלה חיו שם. זה היו אנשי
רכבת לא חיילים, והם השאירו שם המון ציוד כשהם עזבו כבר בשנת 43, אבל בסופו של דבר מכל הרבה ציוד הזה, כן, נשארה את הצלחת הזאת, ואז כאילו שתי האובייקטים האלה היו אצלי, ושמרתי אותם, וזה האובייקטים היחידים שנשארו מאותו הבית. וכשהתחילה המלחמה התחלתי לחשוב על זה שכאילו היסטוריה חוזרת ויש לי את האובייקטים האלה והייתי משוכנעת שכאומנית אני צריכה לעשות עם זה משהו, אבל אה, חוץ ממחשבה הזאת לא היה לי כלום כאילו ביד, כאילו רק את האובייקטים ומחשבה שהם חשובים. וכשראיתי את הדבר הזה שזה כאילו סיפורים של האובייקטים וניתוח של האובייקטים, אני אמרתי טוב זה כאילו עכשיו אני לוקחת את עצמי, ומי ששמע את ההרצאה על צ'אט GPT אז אני מספרת לצ'אט GPT כל הסיפור של האובייקטים האלה מאלף עד תו, מה בדיוק קרה שם ולמה אני היום חושבת על זה ותה תה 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 תה. זה לקח כחצי שעה 20 דקות החפירה שלי על וואו. הדבר הזה. ואז אני שלחתי לו את מה שהם מבקשים בכנס, וזה, שנייה, יש לי את זה פה, ככה, כאילו, איזה אה, גישות לאובייקטים הם רוצים לראות, ואז כאילו עוד עשיתי כמה מחשבות, ואז בעצם אני שלחתי את ה-350 המילים האלה לשם. וגם בגלל שזה סיפור מאוד אישי, ופה כן, אם אני מתקבלת צריך לטוס לאנגליה, אבל זה כאילו משהו שהיה בא לי על הביקור שם, ובשביל לדבר על הסיפור אישי וכאילו דברים שהם חשובים לי הייתי מוכנה, אז בלב שלם אני שלחתי את זה לשם. אני רוצה שתשימו לב כשהם כותבים פה, המצגות יכולות להיות נושאים כאלה כאלה כאלה, ואפילו וורקשופס. מה זה וורקשופ? זה סדנה, וסדנה זה לא 20 דקות, זה כ-45 דקות ואפילו שעה של משהו אינטראקטיבי. וכשהייתי בכנס היו שם דברים האלה, שנגיד יש איזושהי מישהי שהיא חוקרת שם באנגליה איזה שהם מגזינים ישנים של הקולנוע, הווינטג' כאלה שפעם היו, אז היא עשתה וורקשופ ששם אנחנו עשינו זינים, כולם יודעים מה זה זין, כזה מין מגזין קטן שעושים אותו ידני, ועשינו זינים ומהקולאז'ים ועשינו קולאז'ים, אז כאילו גם כאלה סדנאות זה משהו שכן יש ברשימות האלה וזה משהו שאפשר להציע. ובעולם שלנו שאנשים מאוד מתעייפים לשמוע בלי סוף אפילו את הנושאים שהם מתעניינים בהם, אז כאילו אני חושבת שזה עוד סיבה למה יש גם אה, הצעות לדברים האלה, ולנו כאומנים זה בול, כאילו, כאילו להעביר את הסדנה זה אנחנו, אז גם שימו לב לזה. ובעצם כשהגיע הזמן אני נסעתי לשם. אני אגיד שאני כן הכנתי את המצגת, ובחודשיים מאז ההגשה, או לא יודעת כמה חודשים עד שהגעתי לשם, הפרויקט הזה כבר התפתח, ובראש שלי התחיל לזוז, וכבר אני פתאום נזכרתי שיש לי גם תמונות של הבית הזה ותמונות משנות כאלה וכאלה, וגם שאימא שלי אומנית ושדוד שלי אומן והם גדלו שם בבית הזה וציירו אותו, והתחלתי לעבוד עם החומרים האלה ולעשות קולאז'ים ולא יודעת מה, וכבר יש לי תערוכה שלמה מהדבר הזה שלא ידעתי בכלל איך לגשת לשם לאובייקטים האלה, אבל את הכנס הזה הוא הכריח אותי לכתוב את זה ולאבד את זה ולהתחיל לחשוב את זה ו, ולבנות את הבניין הזה לאט לאט. הוא פשוט דחף אותי לשם, ויש לי עכשיו המון תכנים שאני גם מגישה אותם
לא יודעת, לביאנלה מלטה הגשתי לפני מספר ימים, וכשהגשתי לביאנלה כבר היה לי את ההרצאה מוקלטת שהצגתי את זה באנגליה וצירפתי את זה, ולא משנה מה, אני, אולי זה לא יתקבל כי זה גם עוסק במזרח אירופה ולא יודעת מה, אבל כן, כאילו זה יישמע רציני את מה שאני מציעה. וחשוב להגיד על הכנס הזה כמה דברים. קודם כל, אה, שאני עוד לפני שנסעתי לשם, אני הבנתי שאני לוקחת איתי איזושהי תצובה לטלפון ומקליטה את זה, והקלטתי את זה עם אייפון והעליתי ליוטיוב, וזה משרת אותי. אה, מאז כל הזמן כשאני מדברת על הפרויקט הזה, זה דבר אחד. ודבר שני, שוב, בפאנל שלנו שהיו שלושה דוברים של 20 דקות, היו שאני אומנית וסיפרתי ממש איך אני עובדת עם הדברים האלה, ובסוף המצגת, בסוף ההרצאה, כן, היו כבר קולאז'ים, ואני מספרת שאני עושה מזה מיצב וזה, וצילמתי וידאו והראיתי קטע מהווידאו עם הצלחת שצילמתי וטה טה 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 טה. הייתה שם עוד אומנית שהיא הייתה סטודנטית בלונדון, ברויאל קולג' לארט, לא זוכרת איך קוראים לזה נכון, שהיא בחורה קוריאנית שהיא גדלה באמריקה ועכשיו היא לומדת שם, היא דיברה על תערוכת הגמר שלה, שהיא גם עוסקת בזה שאצלם בקוריאה אין את המסורת לשמור את החפצים ולהעביר, לא יודעת, בגלל שזה היה באנגליה, אז היא סיפרה שפה באנגליה וגם בארצות הברית יש את המסורת שכל מיני, נגיד, טבעות אירוסין ונישואים של אימא של סבתא, ועם זה כאילו מציעים את הנישואים ו... ושומרים, וזה ממש חזק. וכש... ויש לה בעלה אמריקאי, וכשהוא הציע לה נישואין עם הטבעת הזה של סבתא שלו, אה, אז זה ממש ריגש אותה, והיא התחילה לחשוב שבקוריאה זה לא נהוג במסורת שלה, אז היא עכשיו בתערוכת הגמר שלה מכינה את האובייקטים שהיא רוצה להעביר לילדים שלה כבר טה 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 טה, סתם שתבינו איזה דברים היו עוד איתי בפאנל. אז היו אנחנו שני אומניות, ו... והייתה עוד חוקרת שם מאוניברסיטה מקומית, שהיא דיברה בדיוק על המגזינים האלה הישנים, וגם על כל מיני פרסומות של העבר, ומעניין שזה היה סופר קשור, כי גם אני בהרצאה שלי שטפתי את הצלחת בכיור עם הסבון. גם לקוריאנית בין האובייקטים שהיא הציגה הייתה איזושהי כפפה כזאת של הגומי ש, שיש להם בקוריאה לשטיפת כלים, שהיא רקמה על זה, שזה משהו סופר חשוב בתרבות שלהם. וגם אצל זאתי של הפרסומות גם היו פרסומות על הקרמים, קרם ידיים אחרי שטיפת כלים, אז זה כאילו הכל ביחד היה סופר וואו. ושימו לב, שוב, שני אומניות ואחד חוקרת, וכמובן יותר מעניין היה לשמוע, סתם אני לא אגיד ככה, זה לא צנוע אותי ואת הקוריאנית, כי זה באמת דברים אה, אמיתיים מהשטח. אוקיי, נשאר לנו עוד קצת ואנחנו נסיים. ואז בעצם אחרי שתי כנסים האלה שהם היו כאילו, שנסעתי לשם, הייתי עם סיוון במדריד, שזאת הייתה גם
הנסיעה הראשונה שלי כאימא בלי ילדים, וכל הילדים הקטנים שלי היו עם אבא, עם סבתות, וזה היה וואו. וגם בעוד חודש כאילו הייתי באנגליה, ואז איזשהו בוקר אני מתיישבת בסלון עם קפה, ואומרת לבעלי, תקשיב, אני מגישה לכנס באוסטרליה. והוא אומר לי, אוי ואבוי לך, אוי ואבוי לך, ואפילו זה לא כסף, כי אפילו אם יש כסף לנסוע לשם וחזרה זה איזה שבוע ועוד את זה, אבל לא משנה. אני אמרתי לו, תקשיב, אני לא מתכוונת לנסוע לאוסטרליה, אני כן בין, בין כל הים של הדברים האלה, פתאום ראיתי בול את הנושא שלי, ויש לי עבודה אחרת שהיא עוסקת באיזשהו משהו שלקחתי מארכיון הלאומי שלנו, שקשור לטירת כרמל איפה שאני גרה, וזה כאילו מאוד חשוב לי, כי יש לי פה עניינים בטירת כרמל, וזה משהו גם קשור לתערוכות האלה של ההגירה, ואני אומרת פשוט, יש את הנושא הזה, אני לא יכולה לא להגיש, לא אכפת לי, סתם שישמעו אליי. ואני שלחתי את זה לשם, ובערך במאי הגיעה התשובה שהתקבלתי, וזה היה באמצע מאי, ופתאום חשבתי לעצמי, טוב, אני אחשוב מה אני עושה עם זה. אני ביקשתי מהם מכתב על זה, שכאילו מכתב רשמי שהתקבלתי ודדתה עם הנושא הזה ובלה בלה בלה, ועם המכתב הזה אפשר לבקש כסף. נגיד אם אתה כמו סיוון עובד באוניברסיטה, אז בדרך כלל הם מכסים כאילו לפחות חלק מההוצאות. וחשבתי, גם רשמתי לי רשימה שזה עיריית טירת כרמל, ארכיון הלאומי ומשרד הקליטה, וכאילו כל הגורמים הגדולים שבאמת את הנושא שאני מציעה לשם הוא אה, אה, מציג את הגופים האלה שם בבמה בינלאומית. אבל אז הייתי בחופשה המשפחתית, וכשחזרתי התחילה המלחמה שלנו עם איראן, ואמרתי לעצמי, טוב, זה סימן לכתוב להם מכתב, וכתבתי מכתב שאני עשיתי רשימה של המוסדות למי לפנות, וכל כך רציתי להגיע לאוסטרליה, אבל בגלל ששמיים בכלל סגורות ואין מה לעשות, אפילו אם הכל חוזר לעצמו, אז כאלה כרטיסים יקרים, אם יתנו לי כסף, אז עוד פעם, כאילו, כל הזמן יש לנו כל מיני ביטולים. אז אני כתבתי להם, אני מציעה לכם שאני אציג את זה בזום. אפילו בזמן שלכם, האוסטרלים, לא משנה אם זה יהיה לנו 5 בבוקר, אני אשרוד את זה, להיות איתכם שעה בזום. וכבר קיבלתי תשובה שזה מצוין, שהם סופר שמחים שאני אשתתף. אז זה אומר שאני לא טסה לאוסטרליה ולא משלמת להם כסף, וגם בכנסים גדולים, כמו נגיד מה שהיינו במדריד, אז סיוון שילמה שם איזה, לא יודעת, $200 על ההשתתפות, אוניברסיטה של מעלה, כי זה כמה ימים ויש שם אוכל וכל מיני חומרים, וגם פה זה המון כסף, אז לא שילמתי את זה. ב, אני אגע בזה בכנס של העמותה שלנו בחיפה זה היה בחינם, ובאנגליה אני כן שילמתי 50 פאונד על ההשתתפות, ועוד כאילו נסעתי לשם, אבל אה, זה היה לי חשוב ואפשרי. וזה מבחינת ההוצאות. גם אני קצת נתקלתי בזה והתחלתי לחשוב, וכשקפצתי ככה לעולם הזה ויותר לדבר עם סיוון, שבאמת יש, בגלל שזה גם, יש כנסים שהשתתפות שם עולה כסף, אז כן, אה,
כדאי לראות כאילו מי מארגן את זה, אם זה אוניברסיטה טובה או גוף ידוע, או שזה סתם איזה חוקרים שהם בשוליים בין עצמם עשו איזשהו כנס ואתם תהיו פה יחידים, אז יש גם נושאים האלה, אבל כאילו יש לנו כל הכלים לבדיקה, ונגיד פה אני שוחחתי עם האוסטרלים האלה והם אמרו לי שסתם שתדעי, כאילו הנושא שלך הוא מרתק והוא סופר דוגמה טובה לעבודה עם הארכיונים, אבל יהיו שם לרוב חוקרים מאוסטרליה, אז נגיד מבחינה להגיע לשם ו- וליצור קשרים עם אוסטרלים, שאפילו שהם הציעו לי תערוכה או משהו, זה די, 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 די מסובך, אולי במחשבה כזאת פרקטית פחות ריאלי. נגיד באנגליה אני כן, זה גם מדינה שאני אוהבת והיא לא סופר רחוקה, ואני יודעת יחסית טוב אנגלית, אז כאילו לשם אני כן, וזה גם אוניברסיטה שיש להם גלריה וכו' וכו' וכו', אז כאילו כן, אני רציתי להשקיע. אה, חשוב להגיד פה, אה, אתם רואות איך שזה נראה ב-CV שלי, כאילו אחרי תערוכות וכל הדברים רגילים, ככה זה נראה. וחשוב להגיד שיש גם לא מעט דברים שלא התקבלתי. כאילו, אני סיפרתי על המקרים שהתקבלתי, במקביל הגשתי אה, כמה וכמה, גם איזה, לא יודעת, ארבע, חמש אחרים שלא התקבלתי, ו, ויש גם כאלה, לפעמים אירועים וכנסים ופסטיבלים בינלאומיים, ששם כן יש או את הפאנלים או שרוצים את הסדנות ששם, שם משלמים כסף. ונגיד יש איזשהו מגזין בלונדון, פארס ג'ורנל, לדעתי קוראים לזה, אז יש להם כנסים ששם כן יש את התשלום לדוברים, אבל לשם נגיד לא התקבלתי בינתיים, או שבגלל שמי שכן התקבל שם היו דוברים פלסטינים, כאילו יש גם את זה. אה, יש כל מיני, אז כאילו זה לא בהכרח שתתקבלו באמת לכל מקום, גם אני לא התקבלתי. ולסיכום כמה דברים, אה, לסכם את זה, אה, וכמה טיפים, אז זה באמת מרחיב את מי אנחנו, ואם נגיד בימים של רנסאנס היו אנשים שהם מחריגים מהשדה, שהם נגיד היו, נכון, ליאונרדו דה וינצ'י שהוא היה גם זה, גם זה, גם זה, גם זה. אני רוצה להגיד שנכון להיום זה לא החרגה, כי כשאני מסתכלת על כל מיני ביאנלה הגדולים ותערוכות גדולות ואירועים ענקיים, אז את הנושאים עוצרים, מציבים שם כנושא הדגל, ואיך שהכל בנוי שם באמת מצריך מחשבה שכזאת, אולי אפילו לא להשתתף כאילו באירועים כאלה ואחרים, אבל כן להבין את זה ולהיות שם ולחשוב כמה כיוונים, ולהיות גם שזה דווקא כן נהוג אצלנו בארץ להיות פוליטיים, כי רוב הביאנלות אה, ומקומות איפה שבאמת יש שיח הם פוליטיים. אה, ואני כן מאמינה ואפילו כבר רואה שאת ה-CV הזה שבניתי לעצמי בתחום הזה וממשיכה לפתח, זה כן עוזר אה, להתקבל לאיזה שהם מענקי תמיכה ולרזידנסים טובים יותר, ובדיוק לפרויקטים כאלה גדולים בינלאומיים, ושרואים אותי אחרת ויש לי תדמית אחרת
וגם אם מישהי מתכננת הוראה ונמשכת לתחום הזה, אז אפילו את הפרקטיקה הזאת של לנסח ולהעביר, וגם את זה שבאמת עשיתם את זה, זה סופר תוספת לניסיון. אה, למי שחושבת ממה להתחיל, אז לי זה יצא טבעי שהכרתי את סיוון והכרתי את אנה, גם שהיא באה אליי ללמוד על אומנות, והכרתי סיוון שהיא הציעה לי לשתף פעולה, אז כן להסתכל ומי יש לכן או אפשר להכיר שכן נמצאות שם, ואפשר כמוני, כמו שאני שאלתי את סיוון, לשאול את כל הטיפים האלה, איך עושים ומה ולמה וכאילו וזה. וכן, כן כדאי לבוא לכל מיני אירועים כאלה, לשמוע, אפילו להתחיל. יש המון כנסים שמעבירים גם את הבצלאל, גם שנקר, אוניברסיטת תל אביב, וקצת קצת לשמוע איך זה נראה, איזה נושאים, איך מציגים אותנו, וגם בסוף כנס כזה אפשר כן לגשת ולהכיר מישהו, או שכן לרשום לעצמי מי זה, ואז לכתוב לבן אדם מייל ש... שאתן כן רואות איזשהו חיבור. אה, מבחינת האלגוריתם, איך עושים את זה, אז זה כן מתחיל, חוץ מזה שאנחנו מחפשים מי יכול להיות המדריך שלנו לעולם הזה, גם כן ממה שהתחלתי לחשוב על העבודות, על הישנות, על החדשות ועל אלה שצפויות להיווצר, איזה נושאים הם מדברים, לאיזה שיח הם פונים, איזה שיח הוא חשוב לי, איזה שיח לא נותן לי לישון בלילה, וכל מיני כאלה, ואז לאט לאט מי שתרצה, אז כן אפשר גם לעקוף על המוסדות שלנו, כמו בצלאל ועמותה לחקר אמנות נשים ומגדר וכו' וכו' וכו', וגם לאט לאט להתנסות להגיש, וזהו, זה בעצם הכל מה שרציתי לספר. אשמח לשמוע מה אתן חושבות. ורה, זאת מיכל. היי מיכל. נפגשנו עם קייט בחיפה, אני חושבת. בכל אופן, זה היה מרתק, ממש מרתק ופותח מחשבה. ואני לזה אשמח להיות התכוונתי. בקשר. אני גם רוצה להגיד, זה לא לכולם. בסופו של דבר, אני לא מצפה שכל אחד תדבר בכל הכנסים ובכל לא, הפסטיבלים, זה ברור, באמת לא אבל לכולם, זה אבל מרחיב לחשוב לשם, לנוע לשם, להיות מרחיב את הלב. כאילו קצת פתוחה יותר, זה 100% לכולן. זה מרחיב את המחשבה ומרחיב את הלב. וכל הכבוד לך, זה באמת מעורר השראה. תודה. אני רציתי להגיד תודה, כי זה לא ברור ומובן מאליו ב, באטמוספירה שאנחנו חיים, גם בעולם האמנות וגם בכלל, הפתיחת לב הזאת והעברת הידע ועם כל הקשיים ומאחורי הקלעים והכל, זה ממש תודה. זה היה מרתק. תודה. תודה, ומאוד יפה הדוגמה שנתת שבכנסים, כשיש אומן, אז זה מוסיף המון צבעוניות ועניין וכל כך הרבה רבדים. נכון, הייתה דוגמה מרעננת. כן, יופי. נכון, ממש. אז יאללה, שבת שלום לכולן, עוד שבת ניפגש שלום. שבת ונדבר. שלום וניפגש ונדבר. תודה רבה, תודה. כן, את ההקלטה אני אשלח, לא יודעת מתי, בימים הקרובים, ואני אשמח שתעבירו אותה, גם מי שתראה את זה ביוטיוב, תעבירו את זה, אם זה נשמע לכם
היה מרתק, רלוונטי. נעביר. כן, בטח, תודה רבה, יופי. סגור, ביי ביי, שבת תודה שלום. רבה. ערב שבת טוב, שלום, תודה. תודה. זה לא מובן מאליו, אני ממש מודה. יופי.